בתוך פרשת השבוע, פרשת נשוא, יש לנו את פרשת נזיר. נזיר זה דבר טוב או לא? האם זה חשוב להיות נזיר או הפוך? יש בזה מחלוקת בגמרא. יש מאן דאמר בגמרא שהנזיר נקרא חוטא בגלל שציער עצמו מן היין. הקדוש ברוך הוא ברא דברים טובים בעולם קשרים, הכל זה מותר, אז למה אתה לא נהנה מעולמו של הקדוש ברוך הוא? נקרא חוטא. יש מאן דאמר שאומר שלא, שהנזיר נקרא קדוש. קדוש יהיה. והגמרא מעריכה להסביר את השיטות. אבל באמת אפשר לומר שזה תלוי איך אנחנו מסתכלים על הנזיר. למה הוא נהיה הנזיר? יש אנשים שחושבים שצריך להתנזר מהנאות העולם הזה. למרות שהדברים הללו מותרים, אין בהם שום בעיה הלכתית, הם רוצים להתנזר, לא רוצים ליהנות מהעולם. וזה באמת אנחנו רואים שתורתנו הקדושה לא מסכימה עם זה. עתיד אדם ליתן את הדין על מה שראתה אינו ולא אכל. הקדוש ברוך הוא ברא דברים טובים, הקדוש ברוך הוא ברא יין, תעשה עליו קידוש, תקיים בו מצוות, תקיים בו מצוות שמחת יום טוב, וכן הלאה. אז אתה הולך ואתה רוצה להיות חסיד ולצער את עצמך? זה, התורה שלנו לא אוהבת את זה. זה לא דומה לאומות העולם, שאצלם הנאות העולם, אצלם זה עוון, אצל הנוצרים למשל, אבל ברוך השם יש לנו תורה, תורת חיים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת חיים. אבל מצד שני, יש נזיר שלא בגלל שהוא רוצה להתנזר מתאהבות העולם, הוא מפסיק לשתות יין. אלא הוא יודע שאדם שמרבה לשתות יין, אז הוא חלילה יכול להיות שיכור, וכשהוא שיכור הוא יכול לעשות דברים לא טובים. אז כפי מה שאומרים חז"ל, הרועה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. הוא מבין שדרך היין אפשר להגיע לדברים לא טובים. זאת אומרת, הסיבה שהוא נמנע מלשתות זה לא בגלל שזה לא טוב. לא בגלל שהוא לא אוהב את זה, או הוא רוצה לצער את עצמו. אלא הוא מסתכל למרחוק, הוא רוצה למנוע את עצמו מלעבור עבירות. נזיר כזה נקרא הקדוש.